אני לא מהמובילים של המחאה, אני פשוט עוקבת אחרי הפוסטים, ואני רואה פעם אחרי פעם שמביאים לנו דוגמאות איך במדינות אחרות מצליחים להתמודד עם בועות נדל"ן ולהוריד את המחירים על ידי זה שמגבילים את המשקיעים בצורה יותר משמעותית ממה שכולנו עשו, על ידי זה ששמים מיסים על משקיעים, כל מיני דרכים, כן, מתעסקים עם המשקיעים, מורידים אותם, מקררים אותם. אני רוצה להבין איך זה שאף אחד מכם לא באמת עושה משהו בעניין. למה במדינות אחרות אפשר ובישראל זה כאילו פרה קדושה? דניס, תשמעי רגע, כי אין דמוקרטיה. קודם כל את רואה את הסיטואציה שהיא הפוליטית, שלפחות בימין, לא סתם אנחנו קוראים לעצמם ימין חברתי, כיוון שבתוך הקואליציה שאיתה, זהו כמובן הסמן הכי... והאת רואה, זהו זה כמובן הסמן הכי רדיקלי, קיצוני, קיצוני, קיצוני. אבל באופן כללי, בקואליציה של ישראל, רוב המפלגות, למעט בקדנציה האחרונה, כולנו ובמידה מסוימת המפלגות החרדיות שעושות עבודה טובה, אבל יחסית סקטוריאלית, רוב המפלגות, זה לא עניין אותם. ונהפוך הוא, כשאנחנו, מי נלחם נגדנו כשבאנו לטפל במיסוי? יפה, ולכן חברים, אחד, בסוף המבחן, מה אתה כן עושה? כי זה לא רק תיאוריות, אלא גם יכולת ביצוע. ואני לא חושב שאף אחד עשה יותר בכן, לא בלו. כרגע תיארתי לכם חמישה צעדים דרמטיים ש-15 שנה מדברים עליהם בשוק הסחירות. העירוב שימושים, השטחים חומים, חוק דיור בהישג יד וחוק עידוד השקעות הון. ולכן, בסוף זה תהליך וצריך גם טיפה סבלנות, אבל עושים. יש קשיים פוליטיים, את שומעת את הדת המטורפת שפושה היום בימין הישראלי, של ליברטליות קיצונית, שאתה יודע, אנחנו יושבים בפאנלים ורק אומרים לך, דיור ציבורי, שאתה יודע שהסתדרו, יש פה ציטוטים של פייגלין שבאו עליו ואמר לו, אתם רוצים שוויון או צמיחה. וזו תיאוריה שאני למדתי כלכלה אצל אבי בן בסט, למדתי כלכלה בהרווארד, כל התיאוריות האלה הן כל כך נמשנות, כל המספרים כבר קטלו אותם במוסדות אחים, הם מובילים בעולם היום, אבל זו התיאוריה